אני יואב אלמוג, יואב אלמוג הוא שמי. אמור לי בבקשה, האם ראית נערת כפר יפה? נערת כפר הוא מחפש! חיפשתי אותה בכל מקום. אבל חומד, האם בלבך חיפשת? למה הכוונה? מדוע אתה מחפש אותה? כדי להגיד לה שלעולם לא נוכל להיות ביחד. עזבתי את הממלכה, חציתי יערות, עברתי נחלים, כל זה רק כדי להיפרד